מבין כל הצמדים שהתחברו לרגע בשנים האחרונות בארץ, אחד הכי אהובים היה נינט טייב, ורד אורבך, הבובה בסגול. הביצוע של נינט לשיר קרייזי הוא כל כך מוצלח שהוא רודף אותה מאז ועד היום, כולם רוצים שהיא תעשה להם קרייזי, וזה בכלל לא השיר שלה. אז הנה, מגיע שיר חדש של הצמד הזה, וגם אותו אתם מכירים. אסף גולן פגש את שניהם בהקלטות לשיחת כיתורים על הקרייזי ההוא. You remember this, right? Yeah. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that face. לפעמים קשה כבר לזכור שהשיר הזה שיושב כל כך מדויק על הקול של נינט הוא בכלל קאבר. ללהיט זוכה הגרמי של להקת נארלס ברקלי מ-2006. נינט הקליטה את קרייזי לפני 8 שנים כבר, כשהתארחה בתוכנית של להקת הבובות רד בנד, ומאז הוא הפך באופן לא רשמי לשיר שלה, שהיא מבצעת שוב ושוב ושוב. קרה לך שנגיד, אנשים אמרו לך איך אני אוהב את השיר שלך, קרייזי. הלוואי שזה היה השיר שלי. מצבי טוב היום, אבל איך אומרים? כמה פעמים כבר שרתם את קרייזי ב10 שנים האחרונות? וואו. יותר מים של דמעות, לדעתי. Yeah, probably. עבר לחלוטין את הפעמים ששרתי את ים של דמעות. Yeah. בקיצור, קריירה של 16 שנים, אין ספור הופעות ו5 אלבומים בארץ ובאמריקה, ואיכשהו הלהיט הכי גדול שלה הוא בכלל לא שלה. תלפיין הוא מכניס שתחנות הרדיו משמיעים יותר את קרייזי מאשר את השירים שלך? מה אני אעשה לחיים? שמע? You learned to deal with it, bro. Yes. Right? אני כבר למדתי לקבל. This is a grown-up. This is a grown-up person, okay? I am. Yes. Always look on the bright side of love. Love of life. Life. אז הגיע הזמן לחדש, נינט ורד מקליטים דואט חדש. הפעם זה שיר אחר של אחרים, של The Weeknd שחרך את היוטיוב והמצדים. הוא מקבל עיבוד רוקיסטי חדש, פלוס הגרון המדויק של נינט, לחיי התסביכים הבאים. בחרת השיר? Well, it was a joint kind of thing, right? Mm-hmm. Well, we smoked a joint and then it was a thing. Yes. But I love it. But I love it. דבר פה במערכת יחסים הכי ארוכה שהייתה לך. הכי ארוכה שהייתה לך. זה נכון. What am I gonna say? Luckily for us, it's an open relationship, you know what I mean? זה נכון. Yeah. זה נכון. Yeah, we keep it informal. יוסי לא מקנה. יוסי לא מקנה. No. No. Who's he? He's my husband. When did you get married? יש לי תחושה שנארלס ברקלי לא ידעו שישמיעו אותם כל כך הרבה בישראל. אבל זה תמיד כיף לשמוע את נינט שרה. נכון. בדיוק.